ופינה חדשה שלנו, פינת התרגיל, שבה אודי אתה תראה לנו אולי מדי שבוע ותנתח תרגיל אחד של מכבי תל אביב, עד שגיא גודס יצטרך פשוט להחליף את כל הארסנל שלו, כי תמכור את כל הסודות לגויים. אז כן, אז ואני לא מקיבל 18 שנים ונראה כמה אני אקבל. תרגיל אאוט של מכבי תל אביב, פרגו מוציא את הכדור לרנדל בטופ אוף דה קי, על קשת השלוש למעלה, הוא מעיף את הכדור לצד השני לאוחיון, וכאן מתרחשים שלושה דברים. רנדל הולך למטה, השחקן שהוציא את הכדור פרגו, שהוא השחקן הכי פנוי על המגרש, הולך לטופ אוף דה קי במקום רנדל, וטיוס עולה קצת למעלה. בשלב הזה אוחיון מוסר את הכדור לפרגו, ועכשיו מתרחשת הפעולה הכי חשובה, הפעולה שלשמה התכנסנו. רנדל עובר צד, עולה לחסום טיוס, פרגו מקדרר, וכמו שטיוס מאוד אוהב, הוא עף לכיוון הטבעת, והכדור, תאמינו לי, הולך אליו, והוא מסיים בדנק מהדהר. אני אהבתי. איך אנחנו קוראים לזה בעגה המקצועית, למה שראינו קוראים עכשיו? קוראים לזה פיק אנד רול. ולפני זה? פיק אנד רול. קוראים לזה סווינג של הכדור, ועוד סווינג, ופיק אנד רול.